אנחנו בביתן התצוגה של סמסונג עם הגלקסי S7, מנסים את מצלמת הוידאו של המכשיר. נראה על המסך מאוד מאוד איכותי, אני מקווה שככה יהיה גם במחשב לאחר הייצור של הוידאו. הוידאו קצת רועד, זה כנראה בגלל שהייצוב תמונה לא מהמוצלחים שסמסונג התמיה במכשירים שלה. ממשק המצלמה מאוד נקי, ועד כאן.